שלום למנהלי החמ"ד המשתתפים בתוכנית מניפה. ברוכים הבאים לכנס השנתי של מניפה ביחד עם מנהל החמ"ד. חזון החמ"ד, חזון החינוך הממלכתי-דתי, חרטנו על דגלנו את המונח בית חינוך כמשפחה. כל מוסד חינוכי, ככה נדמה לנו, הוא משפחה לכל באי הבית. התפקיד שלנו כמנהלים זה להטמיע בתוך המוסד החינוכי, יחד עם הצוות החינוכי שלנו, נורמות ששמות לב לא רק לכלל, אלא גם לפרט. לצמצם נשירה או ליצור מאמץ ניכר בתוך בתי הספר, כזה שימנע נשירה, ככל שהצוות מחויב לזה יותר, ככל שיש מודעות עמוקה יותר לזה בתוך בית הספר, ככל שמנהל בית הספר מוביל את התהליך הזה, אנחנו מוצאים אחוזי נשירה הולכים ומצטמצמים, גם בהיבט של הנשירה הסמויה וגם בהיבט של הנשירה הגלויה. לכן המושג נשירה, כפי שהוא בבסיס שלו, הוא מושג מורכב. אני לא רוצה להגיד פרובלמטי, אני לא רוצה לומר את המושג בלתי אפשרי. היינו רוצים לראות שאין מושג שמנשיר, לא נושרים במערכת החינוך. מערכת החינוך תפקידה להכיל את כולם ולשמש כמשפחה טובה, להצמיח, ללמוד ולהצטיין כל אחד בתחום שלו, בסגולות שלו וביכולות שלו. אני מברך את ארגון מניפה, ששם לנו כאן שותפות של ארוכת שנים, ומהווה בעבור החמ"ד השותף המרכזי, יחד עם ארגונים נוספים, לטיפול וסיוע לתלמידים בסכנת נשירה ותלמידים נושרים בחמ"ד. אני חושב שבכל מקרה יש הרבה פעמים מקום לסוגיות, לתוכניות, למענים מתערבים שהם לא רק מתוך בית הספר, הם יכולים להישען גם על מענים חיצוניים, מקצועיים, שבעיקר יכולים לצוות מענה ולאפשר איזושהי הרחבה של טווח ההתמודדות בתוך בית הספר. אנחנו רואים במניפה ובעמותות המקבילות לה, בתוכניות המקבילות לה, תוכניות שמסייעות לתפיסת העולם של המוסד החינוכי, של מנהל בית הספר, צוות המורים של בית הספר, ההורים של בית הספר ולתלמידים, כיצד משתלבים בתוך המוסד החינוכי באופן מלא. וזה נראה לי דבר חשוב ביותר. המוסד החינוכי שזכיתי להתחנך בו, ללמוד בו, טיפה לנהל אותו, הייתה שם כיתת מניפה וזה יוצא מהכלל. ההצלחה שלנו זה שעם סיום שנת הלימודים נקטין את מספר התלמידים שנושרים, ועם פתיחתה של שנת הלימודים הבאה נצליח לראות את מרבית התלמידים שסיימו אצלנו, מתחילים אצלנו שנה נוספת, מתוך אמון, מתוך חוויית הצלחה, ומתוך מתוך תחושה של מסוגלות אישית ורצון להצליח. אני מברך את כל באי הכנס, מברך את ארגון מניפה ומאחל לכולם הצלחה. והאחריות הכללית של כולנו לטובת העניין זה להתגייס, להירתם ולצמצם את התופעה הזאת לכדי מינימום. אז תודה, שיהיה בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם.